קהל נכבד, ברוכים הבאים. אנחנו פותחים עם מקהלת מזמורי תימן, המנהל, המנצח והמעבד המוזיקאי המוכשר מאוד, ברק עודד. זאת מקהלה שזכתה לפרסים רבים מאוד בארץ ובחול, ואני גאה לספר שהם ייצגו אותנו בכנס הבינלאומי שערכנו ביוני 18 בכנסת, במוזיאון במנהטן וגם בבניין האום. ונתחיל. החולם והמיישם של הבית הזה שאנחנו נמצאים בו. בבקשה, חנניה, מנכ"ל המוזיאון. ברוכים הבאים, אחיי ואחיותיי מבני קהילות ישראל. אני רוצה לברך, ברשותכם, את גברתי דוקטור רחל ידיד, המנכ"לית של עמותת עיני נשמה. הנה מיכל, המנכ"לית של מרכז שזר. מכובדי הרב פרופסור אמריטוס עמר זוהר, הגברת לבנה זמיר, שירות הארגונים. כפי שראיתם, המקהלה הזאת שראיתם, זה קצת מוזר לי כמקהלה של יהודים תימנים שיש צנטר. וידוע לכם שיהודי תימן לא היה להם כלים בכלל. זה יפה. עכשיו, אל תיקחו את זה למקום ההומוריסטי. לא בכדי, לא בכדי, יהדות תימן, זאת הייתה הקהילה היחידה בעולם היהודי שלא השתמשה בכלי זמר, וכי למה? וכי למה? מאז שחרב בית המקדש, הולך כתוב שם על ערבים בתוכה, תלינו כינורותינו. וזה היה מנהגם של יהודי תימן, שמאז שחרב בית ראשון, למעשה יהודי תימן לא השתמשו בכלי זמר. אז השתמשו בפחים, השתמשו בתופים, רק לצורך קצב, ריתמוס. אבל אנחנו בארץ ישראל, ברוך השם, ויש פנתרים, וכמו שראיתם, המקהלה הנפלאה הזאת גם משתמשת בפסנתר, סימן שיש פה כבר ערבוב, מה שנקרא. אבל זה המקור, מדוע יהודי תימן אינם משתמשים בכלי זמר. שיהיה לכם ערב טוב ומהנה. לא רק בגלל המכובדים שיושבים כאן, הרב אמר והמכובדים האחרים, אלא בגלל המחווה המיוחדת שאנחנו חוגגים היום לגברת לבנה זמיר, שהתרומה שלה היא כל כך גדולה ועצומה. במידה רבה, לבנה הקדימה את זמנה, וכבר לפני שנים רבות רבות החלה בעצם בפעילות שמטרתה הייתה בעצם בהבנה שההיסטוריה וההכרה של תולדות יהודי ארצות האסלאם, של ההיסטוריה העשירה והמרשימה ובאמת הייחודית של היהודים יוצאי ארצות האסלאם. ואני רק חייבת לומר שאנחנו באמת הולכים בעקבות אנשים שהיו בעלי החזון, אחת מהם, כמו שאמרתי, היא לבנה, כמובן חנניה, רחל, דני, שההרצאה שלו על קור ההיתוך ורב תרבותיות היא פורצת דרך היום. זה תודה רבה לכם על הדברים.
פרופסור הרב עמר. כאילו, הרב עמר, איש מדהים, צנוע, גדול ממש, באמת. אני חושבת שהוא יחיד בדור שמסוגל לעשות את מה שהוא עושה. להציל כתבי יד וספרים מארצות ערב, שאם הוא לא היה עושה אותם, זה לא היה מגיע לאף אחד. וזה כאילו הם שהם לא היו. עכשיו, לא רק זה, אלא שהוא עושה את העבודה, את עבודת הקודש בחינם, בהתנדבות, והוא בין הבודדים, הוא לא היחיד, שמבין ומסוגל לקרוא את הטקסט, משום שהטקסט לא כתוב בשפה שאנחנו מדברים, אלא בשפה היום, אלא בשפה ארמית ואשורית. בבקשה. הקדוש, אבל כולם מכובדים, ואחרון אחרון חביב, קנת הערב, הגברת לבנה זמיר. אני מודה למארגנים על הזכות שניתנה לי להגיש בשם מרכז הארגונים את אות הכבוד לאישה הגדולה ביותר, רבת המעלות, הגברת לבנה זמיר. גברת לבנה זמיר, זה למעלה מיובל שנים שהיא עוסקת בפעילות נמרצת ורציפה לטובת עם ישראל ולטובת החברה בישראל. היא הקימה איגודים לקידום האישה, איגודים לתיקון קלקולים בחברה הישראלית, ומעל הכל, שנים רבות היא הפכה את עצמה לדוברת של היהודים בארצות האסלאם בפני אומות העולם. היא מתארת בפניהם את הסבל הרב סבלו היהודים בארצות האסלאם ערב הקמת המדינה, ודורשת לממש ולהחזיר להם זכויותיהם ותרכושם שנשלל מהם עקב העלייה לארץ. ואחרון אחרון חביב, היא הצליחה להקים את ארגון יוצאי ארצות ערב והאסלאם, למרות התנגדותם של ראשי הארגונים הממוסדים, שעל חלקם ניתן לומר המסוידים. היא הצליחה להקים ארגון לתפארת, שדרכו היא מציגה לקדמת הבמה את המורשת והתולדות של עם ישראל בארצות המזרח, ועל כך מגיע לה הרבה הרבה ברכות והרבה הרבה תודות. בשם בעלי אכסניה, בשם כל הקהל הקדוש הזה, שעוד שנים רבות של פעילות נמרצת. ושנים ועננים יהיו. כבוד הרב, כבוד הפרופסור, ואני כולי ממש נרגשת מאוד מאוד שאתה נותן לי את זה בשם ראשי הארגונים. מאוד נרגשת. תודה לכם. תודה לכם. אנחנו איתך, ואתה יודע את זה, אתה ממש כתר לראשינו, לראשי כל הארגונים. תודה רבה. תודה. אני רק רוצה להודות לכל ראשי הארגונים, אלה שנמצאים כאן ואלה שלא יכלו להגיע. באמת, תודה. תודה לדוקטור מרים גז אביגל, שיחד איתי כל הדרך. לא הרפתה. אמרה שלמרות כל ההתנגדויות שדיבר עליהן הפרופסור הרב אמר, למרות, כי אמרה יחד איתנו, יחד איתי, זה מחויב המציאות. בלי זה לא היה החוקים האלה, אחד מהם שבעצם גרם לכך שאנחנו נפגש כאן היום
מה שנקרא חוק ה-30 לנובמבר, החוק שמציין את הגירוש והיציאה, כי הייתה יציאה והיה גם גירוש, והיה מי שנאלץ לנוס על נפשו, כך שסוף סוף, כבר 4 שנים, בתי הספר מחויבים לדבר עלינו גם בחול. אני רק אוסיף ואומר, בשבילי זה הפתעה, כי בשבילי כל השנים האלה עבדתי, עבדתי ועבדתי. ראיתי בזה עבודה שאני חייבת בה, כי אחרים אולי לא עושים אותה. עשיתי אותה, ואני חוזרת לפני יומיים מלונדון, שם השגרירות שלנו הלכה לסיבוב הרצאות בלונדון ובסקוטלנד הקרה, והלכתי לעבוד בקור. אני אוהבת רק את ארץ ישראל, היא ידידותית כל כך אלינו, כל כך קר, חזרתי עם כאב בכתף. אבל רצתי כל הדרך מאוניברסיטה לאוניברסיטה, הזמינו אותי לדבר בבתי כנסת, בכנסיות. דיברתי לכנסיות, מה שנקרא Christians for Israel. נדהמתי מהם, הם אוהבים אותנו, הם אוהבים את ארץ ישראל. שעה וחצי לא נתנו לי לרדת מהמיקרופון, אני לא מאמינה. אז זה היה שווה, אפילו שחזרתי בכתב. תודה לכם, תודה לדוקטור המילדי, ותודה למנכ"ל של החנניה, אני באה הזאת, חנניה קורש, אין כמוך. כל טוב, ותמשיכו ונהנה מהערב המקסים הזה. תודה רבה. Dolores con palabritas de amor. Pescaría los mis dolores con palabritas de amor. ביחד. למו לי לרבו מני, למו לי לרבו מני, קלו לי אשעש בכפיה, ג'אובת לי ג'הלו פני, ודו עיני שופו ביה, איה, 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 הגיע הזמן קצת שנשמע דברי טעם מדוקטור דני ברמעוז, היסטוריון, עורך הספרים של העמותה, מאוד פורה, נהנים ממנו מאוד מאוד מאוד. 5 דקות ראשונות תשמעו על כור ההיתוך, 5 דקות שניות על הרב תרבותיות, ו5 דקות שלישיות, שאני מקווה שיהיו יותר מעניינות מהבחירות השלישיות, יהיה איזה פאנץ' מעניין לטעמי, ששווה לדבר עליו בערב הזה. העניין של כור ההיתוך, מי שלמעשה מוביל את הרעיון בראשית ימי המדינה, זה דוד בן גוריון. כשרואים את השטף הזה של העלייה הגדולה, מאות אלפים עולים, צריך להגיד שהחלוצים שבהם בעלייה הגדולה היו בני תימן, מרבד הקסמים, מיד אחריהם העיראקים, פרס, הטורקים, המצרים, הצפון אפריקאים, הרומנים שאגב הם מזדחים לכל דבר בעניין, נדבר עליהם עוד מעט, ואז כבר נתיע המדינה בלחץ, לא בעניין רק של איך מאכילים אותם ואיך נותנים להם עבודה ואיכן משכנים אותם. הבעיה הלא פחות גדולה הייתה כיצד
הופכים אותם לחלק מהעם. ודוד בן גוריון, שהוא מדבר בפני מפקדי הגדנה בשנת 1950, מכיוון שהגדנה השתתף במעברות, במחנות העולים, לקלוט את העולים וגם בפעולות החינוך, הוא אומר להם, שבטים שונים ורחוקים זה מזה, אוסף של קרעים שאינם מתאחים, חובה עלינו להיאבק ברוח הלבנט אשר משחית יחידים וחברות. הלבנט מאוד הבהיל את אבות האומה אז. יוסף שפרינצב, יושב ראש הכנסת הראשונה, מה הוא אומר? מרוקנים ורומנים. הרומנים היו בעיני יוצאי אירופה יותר מזרחיים, אלה החורנים. מרוקנים ורומנים, כל חלקי העם צריכים לקבל תבילה ארץ ישראלית. ואנחנו חייבים להיות יוחנן המטביל. אתם מבינים את המשמעות של העניין של לטבול בנצרות? אתה טובל, אתה מוציא מהתבילה, יש לך בן אדם חדש. זה הרעיון, לשנות את אלה שמגיעים. צריך לשנות את העם. כשניסו להוריד פאות לתימנים בשנות ה-30, ה-40 בקיבוצים, אז צריך לשנות אותם. אז אין את הפרויקט של עידן רייכל. אין מקום לתרבות האתיופית, ואין מקום לתזמורת האנדלוסית. גם שלמה ארצי, אחד הזמרים המוערכים עליי, גם הוא מבין את העניין של התרבותיות. לכן הוא עושה חיבורים עם זמרים כמו אמיר בן איום, ששר את השיר שלו, גבר הולך לאיבוד. צדוק רואה אותה כשהיא בת שבע ואומרת, מרוב התרגשות עמדתי להתעלף כששמעה את בריכת צפירה ואמרה, כשאני אגדל והיא תפסיק לשיר, אני אחליף אותה. אז היא לא בדיוק החליפה אותה, אבל היא החליפה אותה בזה שהתחתנה עם נחום נרדי, שהיה בעלה הראשון של צפירה ובעלה השנייה של אהובה צדוק. עכשיו תראו, נסיכה אגדית מפלסטינה הרחוקה. היא התחתנה, אגב, כולן בלי יוצא מן הכלל. התחתנו, הם שברו, הם כבשו במות וכבשו את הלבבות ושברו את הלבבות של הסלבריטיס האשכנזים. כשבא וילנסקי יוצר לחן, או בא זעירה, הם, או יעקב אורלה, הם באים ויוצרים יצירות לתימניות האלה עם חטא ועין וחצאי סלסולים. כלומר, היה פה יחס אמיתי, כור היתוך אמיתי, שהמזרח נותן למערב, המערב נותן למזרח. לא העניין של הכור היתוך שכפוי מלמעלה. גם לא הספקתי לספר לכם על סבתי התימניה. יחסבו אסי עליה אין את העומרי אין את ואין את כמן وانتي كمان انت عمري كومو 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 على رجلين كلهم لكم ببكشه يدين لمالا افكال
שבנן גולנו יובה פולינה היינה רענו יובה פולינה שבנן גולנו איזה קהל, איזה קהל קמיני פיורק סעגה קמיני חרג אלבם קמיני פיורק סעגה קמיני חרג אלבם קמיני פיורק סעגה خارج الغلب اسكني في غلب صح اسكني